רדיו קול אחר. אנחנו רוצים לדעת מה צפוי לנו בשנה הבאה. אני רק מזהיר את כל המאזינים והצופים, יש פה ספוילרים, אז אתם יכולים... אני מעוניין לשמוע. אני גם. קודם כל, לפני שנתחיל, אז אנחנו עומדים להגיע לחג חנוכה. ולפני, אני רוצה לכולם לאחל חג חנוכה שמח עם הרבה הרבה אור. תודה רבה, חג אור, שמח שיהיה לנו. צהריים טובים, נמצאת איתכם כאן מיקה, מתקשרת עם עולם עליון וחיזוי מדויק, אני משדרת גם בימי רביעי בקו המומחים. ואני לרשותכם, מה שלומך, אורי, חיים ואביחי? אצלי מצוין, מה שלומך את? אני עונה בשם כולם כרגע. מסכם את כולנו. אני איתכם, מה אתם רוצים לדעת? אז אנחנו נשאל כמה שאלות ואנחנו מצפים לתשובה, תגידי לנו את האמת, גם אם זה משהו לא טוב, אנחנו פשוט רוצים לדעת מה הולך לקרות לנו. אז אני חושב שהשאלה הכי בוערת אצלנו במדינה זה האם בשנת 2017 תהיה מלחמה או מבצע כלשהו, חס וחלילה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לומר שבכלל בגזרות אצלנו מעזה עד כולל גבול הצפון של סוריה די מתבשלת בראש של כל אלה שבעצם מסביבנו מטרה של לתקוף, אבל ב-2017 עדיין לא התקפו. יש אמנם לפעמים זליגות פה ושם, גם מאזור של עזה וגם מאזור של אזור הצפון, אבל בינתיים רק מתבשלת ומתגבשת אצלהם העמדה הזו בראש. מבצע, אנחנו תמיד... תמיד יש לנו באמתחתנו, במדינה, וזו מדינה של עמודת מלחמות, תמיד יש לנו את המערך לעמוד מה שנקרא איתן, ואנחנו תמיד ערוכים, ואנחנו ממש חייבים. אז את אומרת שתהיה לנו שנה של שקט, ואחר כך אולי מצפה לנו משהו גרוע כן, יותר? כן, זה נראה לי השקט שלפני הסערה כזה? שקט מבחינת מלחמה, מדי פעם כמו שאמרתי, יהיו כל מיני טעויות כאלה ואחרות, אבל מלחמה ב-2017 עדיין לא תפרוץ, לא. קודם כל אני רגוע קצת, אבל אני מפחד להמשך. מה כן יהיה לנו? אתה חייב דווקא לך לומר, כי אתה מכולם הכי הכי לחוץ תמיד. את מה? לא, לא. איך את מכירה אותו? כשיש לי ילדה בבית, זה שונה. הוא מתרגש כי פתאום את מספרת לנו דברים שיקרו בעתיד. את יכולה לתת לי את התוצאות של הטוטו 16 בשבוע הקרוב? סתם. לא, אבל אני רוצה לדעת אם יהיה איזה אירוע גדול אחר מפחיד, כמו איזה רעידת אדמה או משהו. הנה, שוב אני רוצה... רעידת אדמה לא, וגם לא צונאמי שישטוף את המדינה. איזה כיף, אני רגוע עכשיו. כלום, צונאמי, בחירות בוועד בית. משהו טוב יהיה, הם הולכים על הדברים השליליים, אני דווקא על החיובים, משהו... לא, אנחנו רוצים קודם כל להתכונן לגרוע מכל. לספוג את הנפשית ואז... אז הגרוע מכל לא צריך להתכונן, כי באמת ש-2017 מבחינת הגרוע לא יקרו דברים, מה שנקרא, ממש מרחיקי לכת. איזה כיף. תמונות לצערי תמיד יהיו, מקרים לא נעימים תמיד יתרחשו. אנחנו כן צריכים תמיד להתפלל לשמירה והגנה עליונה זה כן, אבל תרחישים ברגיל, באופן השוטף לצערי, ברור שיקרו לנו. מה עם הכלכלה? יוקר המחיה אולי ירד סוף סוף? אז ככה, מיותר לציין, אני לא רוצה כל כך להיכנס לקטע של הפוליטיקה, למרות שאני חושבת מבחינת מי שמנהיג אותנו קצת כושל ולא רואה כל כך מה שקורה למטה בשכבות הנמוכות שמאוד סוערות, אבל גם עם זה, לצערי הרב, למרות התלונות שיש גם לאותם אנשים שהם במצב כלכלי לא טוב, הם תמיד, תמיד, תמיד בוחרים את אותו אדם. ואחר כך מקטרים ואומרים אוי ואבוי לנו. אז דווקא להם אני פונה כדי שיכנס להם קצת לראש שאולי באמת צריך קצת שינוי. כי אם לא יהיה שינוי, זה תמיד... אז האם יהיו בחירות בשנה הקרובה? השאלה אם מישהו אחר יוכל להביא את השינוי. לא יהיו בחירות בשנה הקרובה. יש. אבל מבחינת הכלכלה, היא תעמוד גם סטטי. יהיו נפילות, לא דרמטיות, אבל אני כן יכולה לומר שבהמשך, היא כן צפויה, אבל גם לא השנה. מחירי הדיור ירדו, יעלו, יישארו אותו דבר?
המחירי הדירות יהיו סטטיים וקצת יעלו, לרדת הם לא ירדו, mm-hmm. בגלל שלא מאפשרים להם את, את הירידה הזו בעצם. טוב, אנחנו, יש לי כל כך הרבה שעות ואנחנו חייבים לסיים, אני רק חייב לדעת אם אנחנו נקבל קצת כבוד מאיזה קבוצת ספורט, אירוויזיון או משהו כזה לגמרי. משהו השנה. אז כמה דברים, כאחת שגרה בבאר שבע, קבוצת הפועל באר שבע היא הקבוצה שלי. כל הכבוד לכם, כל הכבוד לכם. אבל אני רוצה גם משהו שבשבילי. איחלתי לכם כל טוב יום חמישי ובאמת ששמחתי שעליתם בשלב הבא. אז אני רוצה באמת לומר לכם שלעיר הקבוצה נותנת הרבה כבוד, כולל השאר שנתן לנו בוזגלו בלונדון. אז הקבוצה היא קבוצה נהדרת שבאמת נבחרה להפיל ל-32 הגדולות. אני מקווה שמחר כשיהיו הבחירות לקבוצות, למרות שכל קבוצה היא קבוצה מאוד חזקה בפני עצמה, אני יכולה לומר שאנחנו מאוד ערוכים, אנחנו בכושר מצוין. המאמן שלנו מעולה, כן. אלונה ברקת, אחת באמת מובילות את הקבוצה בצורה מדהימה. אז קיבלנו גם פרשנות ספורטית. בהחלט מביאה לנו המון כבוד הקבוצה לעיר. מקווה שהם יביאו באמת לכל המדינה. מיקה, יש לנו עוד הרבה מה לדבר, אבל אנחנו חייבים לסיים, אז אני מאוד מודה לך, ואני תודה רבה, מיקה. מקווה שתהיה לנו שנה טובה. אמן, אמן. תודה רבה, מיקה רם. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.